اهلا ايفريوان، انا روري وهيوم نحن هولكين لسحيك. ما زي المفتاز ان المساك شلون كلهم كورين روري. اليوم نحن هولكين لسحيك اوفر ووتش ايتو עם הדבר גוש טמטום הזה. תגירו, זה גוש טמטום, הוא לא יודע כלום, הוא טיפש בדרך כלל, נראה לי, ויש לו רובים. פיו פיו. זהו, גוש טמטום, תכירו, זאת דיבה, אהובתי, לנצח. אבל אנחנו לא נשחק איתה היום, ואני צריך את הסקין הזה, זה הסקין היחיד שחסר לי ואני לא יכול לקנות אותו. זה אני יכול לקנות, זה אני יכול לקנות, זה אני יכול, זה אני יכול, זה אני יכול, זה לא. תתנו לי כסף, בבקשה. טוב, אנחנו הולכים לחפש קבוצה. כן, כן, קבוצה בקוויק פליי. ואני רוצה שיהיה חובה מיקרופון. באמת שאני רוצה. אני רוצה קוויק פליי. הנה, פה חובה מיקרופון. נייס. מגן. ייי! אני מאוד מקווה שהאמסטר נמצא שם, כי אם לא, אנחנו נשחק עם ריינהארט. או עם דיבה. איפה הוא באמת נמצא, את גוש טמטום הזה? אני לא יודע. באיזו קטגוריה הוא? פילטר רגע. אני רוצה... למה אין פה פילטר ש... פילטר עלק. אני לא זוכר. מה חדש? סומברה, אני חייב את זה, חייב את זה. למה הם לא מדברים? אני כן יכול, ייי, אני הדבר הגוש טמטום הזה שקוראים לו, הנה, מה? רקינג בול? רקינג בול? רקינג בול. רקינג בול. קיצר זה כדור הריסה כזה. המסר doesn't work in goats. אני יודע, זה למה אני ממשיך איתו. אתם לא אוהבים אותי בגלל שלקחתי אותו? אני גם יכול ככה, קלטו. ואז אני יכול גם לעשות ככה ולפשל, כי אני ממש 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 טוב בזה. כן, אני ממש טוב בדבר הזה. קלטו, וואו, אני למעלה. רואים? לבד. בלי שום עזרה של אף אחד. אני שובר כל דבר שנמצא אצלי בדרך ועושה סיבובים. No heal, ייי, יש לנו heal, למה אתה זבל? יש לנו heal, יש לנו את לוסיו. לוסיו זה heal. אני לא מחליף כלום, אני ממשיך בהמסטר, לה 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 לה. אני מטריל אתכם בשקט, למה אני לא שומע אותם? מוזר. תמות עם... אנה. ביי. הלכתי. נדמה לכם שאני אשאר שם. קורה שם גיהנום. טוב, נו, אני אצטרף אליכם. רק שאני לא יכול לעלות. כי אני לא יודע איך. הופה, קדום הגיע. הפלה הגיע. לברוח, לברוח. אין לי מספיק חיים. והופה, ויואו, סיבוב, והנה חיים. רואים? אני גאון, אני יודע מה אני עושה. מפגש סייץ של מי? לא, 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 אנחנו לא צריכים סייץ, אנחנו לא אוהבים סייץ. אנחנו מגנים? זה מסביר הכל. לא אמר דאון, לא אמר דאון, אמר לא דאון. לא, לא נרוויס, לא נרוויס! טוב, מוות ראשון שלנו, חברים. אוהו, אתם רואים? אני יודע לשחק עם המסטר, שממסטר, אני כבר הורדתי 664 דמג'. אני כדור, מהלך. בא לי דיבה, כל כך בא לי דיבה, אבל לא, אנחנו הולכים להיצמד לתוכנית שלנו, שזה להטריל את כל השחקנים. בעצם לא, אני לא מטריל, אני סך הכל בוחר מה שאני רוצה. וואו, הדמות הזאת חלשה. אולטימייט, למה לא עבדת? אוף. אוף. אני פשוט חושב לעצמי, מה אני עושה? בום, בא לכם עוד סרטונים של הדבר הזה? Overwatch? זה לא הדבר הזה, זה דבר קדוש מאוד, שמו Overwatch. זה משחק רוסי, סתם לא רוסי. אני סתם מעליל עליו עלילות. אז אם בא לכם אותו, רק תגידו ואני אצלם אותו מלא.
אבל תנו לייק, כן? לייקים זה אומר בא לי, בא לי, בא לי, בא לי. בלי לייקים זה אומר לא רוצה. תקלטו מוקשים, לא רק אף אחד עם הדבר הזה. שברתי את דיווה, יש, סוף סוף עשיתי משהו. יש, שרקתי דיווה, לא? עוד פעם? לא, זה אותו דבר. ביי. איי, איזה מוות. שמעתם את הקול שלו? כזה כזה נחנק. אז זה המוות של האמסטר. או מה שלא יהיה, אוגר, שמוגר. ואם יהיו 25 לייקים, לייקים זה דבר מאוד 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 שווה, וכשאתם שמים אותו, אז אתם מקבלים אוטומטית, דאמת, וידאו חדש, סרטון, ואז, אם יש סרטון, אז יש כיף. אבל אם, רק אם יש 25 לייקים, כן? זה מיד, אם בא לכם מיד סרטון. אני לא משחק איתו חכם. היי, דיווה. You think דיווה, מאזר דיווה. האמא דיווה, זה מה שאמרתי, זה בדיוק מה שאמרתי, האמא דיווה. למה אתם חושבים על דברים רעים? האמא דיווה. אני רוצה את זה. מה יש לי חיים, למה אני צריך את זה? קיצר, דיווה חשבה שהיא יכולה להרוג בקיצר. יאו, איך אני גרוע בלקלוע עם שני הדברים הקטנים האלה? כמעט הרגתי את גנג'ה, אתם קולטים, אין לו חיים. או, דוב גריזלי כועס. וואי, יש לי אולטימייט, אני חייב. עכשיו! באמת. יו! הייתי כדור אש לכמה שניות אחרי שסיימתי את הדבר המעצבן. לא מעצבן לי, מעצבן לשחקנים. כדור, אני עושה סיבובים. לא עובד. אוקיי, אני אעשה גרופאפ, אני עושה! איך הם רוצים במקטיב? אני מקשיב. פוקוס דה גנג'י. הוא צודק. אנחנו צריכים את פוקוס דה גנג'י. נה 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 נה. ייי, לא. כבום. ריפר מניאק, לך. הרגתי את ריפר, הרגתי את ריפר. אני לא יודע לשחק טוב, זה מעצבן, אני כאילו... אני יורה ואני לא פוגע. אני יורה ואני לא פוגע. הנה, רואים? זה כמו אנימה, לא עובד. אני רוצה שתזוז נורמלי. זה אנימה. יש לי משהו נגד אנימה, כן? יש לי משהו נגד מוירה ספציפית. בזינגה. לא יודעת אם להפעיל את זה פה, במקום הסגור הזה. יכולתי. חבל. סונוטי אלוקה. אני גנג'י. שומעים, שומעים, קודם אומר... ואז סיסטם אינישליזד. כל איז ברקינג, אני לוסיו! יאללה, דימיין. אז זה... סיבוב, אוקיי. לא, נענפתי. איפה המוקשים שלי עדיין שם? כן. מוקשים, אל תעלמו. כמה זמן הוא מת? אוקיי. נזבל, אנה, אני רואה אותך. ואז הם כזה מזיזים את הפיילוד כשאנחנו פה. הנזו, איך, הכל בגלל... רגע. שכחתי. יואו, הייתי לידו ווואו, איך שכחתי. לא שחקתי אוברוואץ' איזה חודש. יש לי... נו, את המכה. מכה. אני יכול ללחוץ מכה, ואז יהיה מכה. איך אני לא אוהב את השחקן? מה, איך כולם מתו חוץ ממני? רגע, שמישהו יחיה... אוקיי, כדי שלא יהיה טימקיל, רק לא טימקיל.
טימקל זה רוע, טימקל זה אומר מזל רע, טימקל זה אומר הפסדנו 100%. ייי, אנחנו שלחנו דרקון. אה, לא, זה לא אנחנו. אופסי. אה, אין לנו אנזו. אופסי. איך הרגתי אישה, איך? מה אני אגיד לכם? הייתי צריך ללכת איתו, יש את המיורת. אני חייב, חייב להפעיל את האוברות שלי. אוברדרייב. בוא נראה מה יש לו. זה ניצחון שלנו, תקשיבו. היי היי. היי היי. דפיט, חבר'ה, בוא נשים להם ניקוד. מוירה, כן, גוד טימייט, גוד, גם את, גוד טימייט, וגם את, גוד טימייט. יופי, רק לבנות, לבנים, לא מגיע. לא יודע למה, לא יודע. לא הבנתי. סתם, זה היה בכלל בטעות. לא באמת ראיתי. זהו, נגמר. נגמר הסרטון. אם בא לכם עוד אוברוואץ', אז תקנו אוברוואץ' ששחקו איתי, כי אני צריך אנשים ששחקו איתי פה בחברים למעלה. כי אין לי מחוברים. אז כן, בואו, נשחק ביחד. לכו לדיסקורד ודברו איתי שם. תגידו, יש לי אוברוואץ', בא לי לצלם לך סרטון? ואנחנו נצלם. אולי, רוב סיכויים שלא. עדיף לזכות בגיבווי, לצלם סרטון ולומר אוברוואץ'. זה טוב. אולי אפילו ניצור קבוצה גדולה של אוברוואץ', אפשר? אם יהיו מספיק אנשים, נעשה 6 אוברוואץ', בום. קוראים לכולם את הצורה, כולם עם מיקרופונים מצלמים, מדהים. עדיין לא נכנסתם לערוץ דיסקורד של טנקי אונליין גיימס, אז זה הזמן. קישור בתיאור. בערוץ דיסקורד תוכלו לראות את הדברים הבאים. הודעות על סרטונים שיוצאים, איבנטים שאני יוצר בדיסקורד ואנשים משתתפים בהם, כמו Save the Gold למשל, כדי להירשם רק צריך ללחוץ על זה. Giveaway'ים, כמו סרטון אחד איתי או פרומו קודים, אז אם אתם עדיין לא שם, תיכנסו, קישור בתיאור של הסרטון. יאללה, תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא, קוראים לרורי 25 לייקים והשאר הסרטון הבא, יאללה ביי.